להכיר את הסנטה פה, הדגם המפואר, שאני בצער רב נאלץ למכור אותו, כי יש לי שלילת רישיון עד ספטמבר שנה זו. הסיפור סביב השלילה הוא לא בגלל בעיה של תאונה או תעבורה, אלא סיפור אחר, וזה לא הזמן לספר אותו, אבל החברים שלי יודעים מהו, ובתכלס אפשר להגיד בגלל הילדים שלי, הם גרמו לכך. אז זה הרכב, רכב מדהים, יש בו תוספות, למשל גגון בשווי בין 3,000 ל-5,000 שקל, יש לו מערכת אזעקה שהיא מאפשרת לך לצפצף את האוטו ולאתר איפה הוא נמצא בחניון. יש פה כמובן קודן, ויש פה כמובן הדלקה של האוטו על ידי לחיצה אחרי שסידרת את הקודן. סידרתי גם בעבר, היה פה במראה רוורס. כשאתה נוסע אחורה אתה רואה עם מצלמת רוורס. אז שילמתי עוד 1,000 שקל והעבירו לי את זה פה. בקיצור, האוטו מאובזר, המחיר 200,000 שקל במקום 207,000 שקל במחירון. התוספות רבות, מערכת מולטימדיה, יש פה גם מדרגות, כנפונים, יש פה גם כנפונים, תראו מה זה כנפון, דבר מאוד מאוד כדאי. כאשר יש לך פה כנפון, הכנפונים, כשאתה נוסע עם חלון פתוח, הגשם לא נכנס פנימה. זהו, זהו לשעה זו, אפרד ממך אוטו יקר, סנטה פה שלי, ובספטמבר יקנה לי אוטו אחר, בכל מקרה הוא יהיה גבוה, זאת אומרת שאם אני לא ארצה 7 מקומות, כמו פה, אז אני אקח טוסון, כי אני חסיד של יונדאי. אז להתראות באוטו הבא.